השביעי לאוקטובר של שנת 2023 ייזכר לכל ישראלי ויהודי אחד מהימים הקשים ביותר שהייתה למדינת ישראל מקום המדינה בשנת 1948. קרוב ל3,000 מחבלים ואזרחים פלסטינים שקשורים לארגון הטרור חמאס חדרו את הגדר שהייתה אמורה להגן על תושבי הקיבוצים נמצאים בעוטף. אותם מחבלים רצחו בדם קר 1,500 אזרחים וחיילים, וזה בזמן שהם אונסים את הנשים, עורפים ראשים ורוצחים תינוקות. אם זה לא מספיק, 240 אזרחים נחטפו, מצבם כרגע עדיין לא ידוע. אין ספק שאנחנו נמצאים במצב קשה מאוד, אבל עם כל הכאב אנחנו מנצחים, גם במלחמה הזאת. בסרטון של היום רציתי לשפוך קצת אור מנקודה שונה ולהסתכל על הארגון הרצחני חמאס, איך הוא הוקם, מה הרעיון שלו. ולמרות שזה ידוע לכולנו, מה הם רוצים מאיתנו, היהודים שחיים כאן במדינת ישראל. אז בואו נתחיל. לפני שנדבר על הארגון חמאס, בואו נדבר על רצועת עזה וכיצד בכלל הגענו למצב הזה שקיבוצים וערים שנמצאים קרוב לעוטף סופגים כבר מעל ל-20 שנה טילים והטרדות בלתי פוסקות מהצד הפלסטיני. קונפליקט של הפלסטינים וישראל הולך ממש אחורה לקום מדינת ישראל בשנת 1948. הבעיה היא שהפלסטינים מנסים בכוח להשוות את עצמם לעם העתיק שהיה באזור אשדוד והגיע לכאן דרך יוון. אותו העם נקרא הפלישתים. הם מנסים לצייר תמונה שהם היו כאן כל הזמן, עוד לפני שרגל יהודי דרכה כאן. ועזבו את זה שהטענה שלהם ממש לא נכונה ואפילו שקרית. מהשיחות שהיו לי עם ערבים מוסלמים, שכל מה שיש להם לכתוב זה Free Palestine, ניסיתי להאיר להם קצת אור ולהראות את הבעיה שיש להם בחשיבה המוטעה. אבל איך אומרים, אי אפשר ללמד חמור לאכול גזר בזמן שהוא אוהב שווארמה. בואו נחזור אחורה בזמן, עוד לפני קום מדינת ישראל. בואו נלך לשנת 132 לספירה. שם החל מרד בר כוכבא נגד השלטון הרומי. בהתחלה, המרד אומנם נחל הצלחות רבות, אבל מאוחר יותר, המרד הזה נחשב לאחד התבוסות הגדולות של העם היהודי, הוא הביא חורבן על היהודים שממנו אנחנו סובלים עד היום. אבל במשך 3 שנים נלחמו פלנגות יהודיות בהנהגתו של בר כוכבא בכובש הרומי. כשהרומים הצליחו להשתלט על המורדים, הם כמובן נקמו ביהודים שחיו כאן בצורה אלימה, וקרוב ל1.5 מיליון יהודים נרצחו. מנהיגי המרד עצמם הוצאו להורג בצורה אלימה, ממלכת יהודה ספגה חורבן מסיבי, והרבה מהיהודים שנתפסו הוגלו לעמים שהיו סביב. אם זה לא מספיק, תחת שלטונו של הקיסר אדריאנוס, הוחלט לשנות את השם של אזור יהודה, ארץ ישראל, לשם של האויבים הגדולים של עם ישראל מהתנ"ך, הפלישתים. לכן שונה השם מישראל ויהודה לפלסטינה. מאז ועד שנת 1948 הוחלפו הרבה ידיים באזור הזה. מלחמות קרו וכתבי ההיסטוריה לא משקרים. לאזור הזה שבו אנו חיים היום קראו פלסטינה. האם זה קשור לפלסטינים שנמצאים כאן? האמת שלא כל כך. בואו נרוץ עכשיו קדימה בזמן. בתקופת מלחמת העולם הראשונה, האזור של ארץ ישראל נשלט על ידי האימפריה העות'מאנית, הטורקים. והם כמובן לא היו כל כך נחמדים עבור היהודים שחיו כאן. נעשו ביהודים פוגרומים רבים ומעשי זוועות. השלטון העות'מאני הטיל על התושבים בארץ ישראל מיסים כבדים כמו מס מלחמה, וביצע החרמות של בהמות עבודה, כלים ומזון. איכשהו תמיד כאשר יש עם שסובל, מחפשים קורבן להתעלל בו. כאשר האימפריה העות'מאנית התחילה להבין שהם ככל הנראה מפסידים במלחמה, היחס של הממשל ליהודים הקשיח יותר ויותר. השלטונות פגעו בזכויות של היהודים, נאסר עליהם להחזיק נשק, לכתוב מכתבים ביידיש או בעברית. כמובן שהיה אסור להרים את דגל ישראל, וכל אזרח יהודי שחי כאן היה מחויב ללמוד את השפה הטורקית בבית הספר. דרום. בדצמבר של שנת 1914 החלו כבר לגרש את יהודי יפו והעבירו אותם בכפייה למצרים. 3 שנים לאחר מכן גירשו את יהודי תל אביב, ירושלים והמושבות סביב. אגב, בין המגורשים שם היה גם בן גוריון. יהיה נחמד לעשות עליו סרטון, לא חושבים? בכל מקרה, הבנו שהמצב באזור פלסטינה, או יותר נכון ארץ ישראל, כבר לא היה נעים במיוחד עבור היהודים. בשנת 1917 הבריטים השתלטו על ישראל וקיבלו את שלטון המנדט. מטרת המנדט הייתה להבטיח הקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל, וזה לאחר הצהרת בלפור. אגב, ארתור ג'יימס בלפור היה שר החוץ הבריטי, הוא זה שתמך בהקמת בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. סתם שתדעו. בזמן המנדט הבריטי לא היה כל כך קל לחיות כאן.
בשנת 1922, הבריטים ערכו מפקד אוכלוסין. האוכלוסייה מנתה בכולל כ-752,000 נפשות. מהן היו 589,000 מוסלמים, 83,000 יהודים ו-71,000 נוצרים. בשנת 1927 התחילו להנפיק מטבעות בריטים בארץ ישראל בשם מיל. לא פעם ולא פעמיים ראיתי מוסלמים תומכי פלסטין משתמשים במטבע הזה כדי להראות שלמקום קוראים פלסטינה. וזה על מנת להראות שליהודים אין שום זכר בהיסטוריה כאן. אבל תסתכלו על המטבע הזה, לא עליו טוב. בין האותיות בערבית, בעברית ובאנגלית, אתם רואים אותיות קטנות בעברית? א' י'. יפה, אני מבין שכבר הבנתם שבשנת 1927 על המטבע הראשון שהונפק כאן באזור, שנקרא פלסטינה, הונפק השם של ארץ ישראל, בקיצור דרך. אוקיי, ספטמבר של שנת 1939, מלחמת העולם השנייה פרצה ונגמרה בשנת 1945. במשך כמעט 6 שנים מלאות נרצחו 6 מיליון יהודים באירופה. זה כמובן כתוצאה מהמלחמה הזאת. אז הוקם האו"ם, האומות המאוחדות. קם על מנת שלא יקרו עוד מלחמות עולם כאלו בהמשך. מעניין שכתוצאה מהשואה קם ארגון שאמור להילחם במלחמות, והיום האו"ם זה אחד האויבים הגדולים של מדינת ישראל. ב-29 בנובמבר הוחלט באו"ם על סיום המנדט הבריטי בארץ ישראל, וסיום המנדט הבריטי ייכנס לפועל ב-14 במאי של שנת 1948. בנוסף, באותו הכנס גם הוחלט על חלוקת הארץ לאזור יהודי ואזור ערבי. כך היה, ברוב מוחלט של 33 מדינות כנגד 13. בין המדינות שתמכו במהלך היו אוסטרליה, אוקראינה, אורוגוואי, איסלנד, אקוודור, ארצות הברית, בוליביה, בלרוס, בלגיה, ברזיל, ברית המועצות, גואטמלה, הרפובליקה הדומיניקנית, דנמרק, דרום אפריקה, הייטי, הולנד, ונצואלה, לוקסמבורג, ליבריה, נורווגיה, ניו זילנד, ניקרגואה, פולין, הפיליפינים, פנמה, פרגוואי, פרו, צ'כוסלובקיה, צרפת, קוסטה ריקה, קנדה ושוודיה. בין המדינות המתנגדות היו איראן, אפגניסטן, הודו, טורקיה, יוון, לבנון, מצרים, הרפובליקה הסורית הראשונה, עיראק, ערב הסעודית, פקיסטן, קובה ותימן. ארגנטינה, אנגליה, הונדורוס, יוגוסלביה, מקסיקו, סין, צ'ילה, אל סלבדור וקולומביה נמנעו, ותאילנד הבריזה באותו היום. כמו שאתם יכולים לראות במפה, הציבור הערבי שגם ככה היה גדול יותר מהציבור היהודי שחי כאן, קיבל שטחים גדולים יותר. עכשיו, חוץ מ-11 המדינות שעד היום מרביתן נחשבות מדינות עוינות לישראל, גם הערבים שחיו כאן לא הסכימו בכלל עם החלטת האו"ם וחלוקת המדינה לשני חלקים. לכן, ב-30 בנובמבר, יום אחרי ההכרזה, התחילו פרעות בכל האזורים, וערביי ארץ ישראל התחילו להתקיף את היישוב היהודי. בסיום המנדט הבריטי, במאי של שנת 1948, בן גוריון, כפרה עליו, מכריז על הקמת מדינה יהודית בארץ ישראל. כתוצאה מההכרזה הזאת פרצה מלחמת העצמאות, או איך קוראים לזה הפלסטינים? נכבה. אפשר להגיד שיום הנכבה, הבנתם? יום הנכבה? לקראת סוף מאי קם צבא חדש במזרח התיכון, צבא ההגנה לישראל, או בקיצור, צה"ל. במלחמת העצמאות פלשו לארץ ישראל הצעירה שרק הוקמה מצרים, סוריה, ירדן, עיראק, סעודיה, צבא ההצלה, יענו לבנון, מתנדבים מארצות ערב וערביי ארץ ישראל. בסופו של דבר, צה"ל ניצח. לא רק שניצחנו, גם כבשנו יותר. אפשר להגיד שנתנו בראש לכל מי שנכנס לאזור שלנו. תוצאה מהמלחמה, המדינה הערבית שהייתה אמורה לקום ממערב לירדן, על פי תוכנית החלוקה של האו"ם, לא קמה. בנוסף, הערבים שחיו בארץ ישראל לא עשו מאמץ כלשהו על מנת להקים מדינה בחלק שהוקצה להם. האמת שעל חלק משטחה המיועד השתלטה ישראל, את החלק ההררי של יהודה ושומרון, או הגדה המערבית, סיפחה ממלכת ירדן, על החלק הדרומי מערבי של שפלת יהודה, רצועת עזה, השתלטה מצרים. תכלס, מדינות ערב רצו שהתושבים שחיים באזורים האלה יישארו שם על מנת שבעתיד הם ילחמו בנו, האויב הציוני. זה בדיוק מה שקרה. אף אחת מהמדינות הערביות לא הסכימה לקבל את הפליטים שנשארו בארץ ישראל תוצאה מהמלחמה. יש גם כאלה שלא רצו לעזוב. ואז הכל השתנה. במלחמת 6 הימים שהייתה בשנת 1967, כבשנו את סיני, איו"ש ועזה. מה שאומר שעכשיו היינו אחראים על החיים של יותר מ1.5 מיליון ערבים פלסטינים. מתוך הניצחון הזה קמו ארגוני טרור שלקחו שליטה על העם הפלסטיני. הם קראו לעצמם הארגון לשחרור פלסטין, או בקיצור, אש"ף. תחתם
היו כל מיני ארגוני טרור כאלה ואחרים, חלקם גדולים יותר כמו הפתח וחלקם קטנים יותר. עכשיו, כמובן שלכל אחד מהארגונים האלה היו כל מיני שיטות של איך לשחרר את הפלסטינים. הרי ברור שמרבית הרעיונות והשיטות האלה היו פעילות טרור נגד ישראל.